בואים, צביקה ברנד, אני אנרגוט וזוליאק, מעניינים. ובאנו לעשות ריקוד הנגישות? שלוש. ארבע. סליחה, אני גם מגוע פשי. שם ומחת. אחלה. אנחנו יכולים לספר או שאנחנו עוד לא... אנחנו יכולים לספר כי החבר'ה בעניינים. מתייסים איתנו את דניס צ'רקוב ואת סמיון. החבר'ה המגניבים, המצחיקים, הסרטונים ברשת. כן, כן, הם מגניבים והם אנשים כאלה, וזהו, הצטרפו אליהם. אתה חושב שילך? כי הריקוד, עשינו אותו עכשיו. שמח מאוד. אני אעבוד את זה, אני מבטיח, ואני אעבוד.